רגע אחד שיש את עם ישראל מיוחד. אבל זה משהו מתחילת המלחמה. שהיינו לפני כניסה. בהתחלה. הגיעו כולם חזק ופרסו אוכל. הכל פעל בצורה אחדותית. שהתחילו להביא לנו מלא תרומות. ביקשו תליתות, ביקשו תפילין, ביקשו חיזוקים. כל הנתינה של כל העם ישראל, כל האנשים שהיו צריכים אותנו ברגעים הקשים. הרגשנו ממש שכל עם ישראל מתאחד. איזה חודש של אחדות. יאללה, תספר לי יותר רגע אחד של אחדות שראית מתחילת המלחמה. זה היה לפני המלחמה. אני זוכר בהלוויה של הבנות של הרב ליהודי שנרצחו, ופשוט כל התושבים של גוש עציון יצאו עם דגלי ישראל. אני זוכר את הנסיעה לשם, זה היה רגע שאמרתי, וואו, כאילו, יש פה אחדות מדהימה. מדהים, אחי. כן. לפרשת השבוע הזה, אתם מצווים היום, כולכם. מחוטר עצים, עד השואב מים, כולם, לא משנה. כולם, לא משנה מי. כולם נמצאים, כולם מצווים היום. לפני הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מתי עוד ניצבו עם כולם? הר סיני. הר סיני. כולם קיבלו את עשרת הדיברות כאיש אחד, בלב אחד. כל אחד לפי דרגתו. מה שאתה אומר, מאוד מתחבר לזה, כי אתה דיברת על מקום, סלח לי, אבל קצת שלילי. חד משמעית, זה היה רגע קשה. אחדות, ראינו גם בשבעה באוקטובר. כולנו התאחדנו ביום אחר כך, ביומיים אחר כך, ווואו, וואו. אבל למה? כי קרה משהו שלילי בשבעה באוקטובר. אני חושב שהעיקר זה להכניס לראש, לעצמנו קודם כל, וגם לאנשים סביבנו, שאחדות זה לא סתם סיסמה. אתה צריך אחדות סביב משהו קונקרטי, ולא סתם לזרוק את זה לאוויר. כן. שיכול להחזיק לאורך זמן. זה הזמן באמת לצאת, בלי להתבייש ולהגיד לכולם, חברים, עשרת הדברים, עשרת הדיברות, זה מה שיכול לאחד אותנו. ברגע שכולנו נחשוב על זה ונתחבר לזה, אז באמת, ולא כסיסמה, נהיה... חזקים פי עשר. שבת שלום, ודיבורים טובים.